ישראל נחושה למנוע מאיראן ומקורותיה להתבסס צבאית בסוריה. אנחנו פועלים בתקיפות נגד הניסיונות הללו, וגם נגד הניסיונות לייצר נשק מדויק בכל הזירות, קרובות ורחוקות. כך אנחנו נמשיך לפעול למען ביטחון ישראל. יש הרבה מדדים שגורמים נחת לאזרחי ישראל. התל"ג עולה, האבטלה יורדת, דירוג האשראי שהוא בשיא, הפערים, מדד אי השוויון שיורד. אבל יש מדד אחד שהביא לי, ואני בטוח גם לשרי הממשלה, נחת מיוחד. אתמול התבשרנו בבשורה חשובה ומשמחת, ש-89% מאזרחי ישראל, כמעט 90%, מרוצים או מרוצים מאוד מהחיים בישראל. זה כמובן, זו איננה ידיעה חמוצה. והידיעה הזאת, היא קיימת והיא מתקיימת כתוצאה מהידיעה של אזרחי ישראל שטוב לחיות בישראל. הידיעה של תפוח בדבש. שישראל, תכף אנחנו נמתיק את זה עוד יותר, אבל הידיעה היא פשוטה. ישראל היא כוח עולמי עולה, הכלכלה שלה צומחת ופורחת, יחסי החוץ שלנו פורחים, התשתיות נבנות, החיים טובים במדינת ישראל בכל התחומים, התיירות בשיא וכן הלאה וכן הלאה. אבל אנשים פשוט מרגישים שהמדינה נמצאת במסלול עלייה שטוב לחיות בישראל. ולכן שכ-90% מאזרחי המדינה אומרים שהם מרוצים או מרוצים מאוד לחיות כאן, זה גורם לנו זמנית להיות מרוצים. אנחנו לא מסתפקים בזה, אנחנו כל הזמן רוצים לשפר ולעשות שיהיה עוד יותר טוב, וחוץ מזה יש לנו עוד 10% או 11% שאנחנו צריכים להגיע אליהם. ולכן אני רוצה לברך את כל אזרחי ישראל שנה טובה ומתוקה, ושגם השנה הבאה תהיה מוצלחת כקודמתה. שנה טובה לכם. שנה טובה. שנה טובה ומתוקה. Thank you.